ברוכה השבה חברים, אתם בפרק השלישי של בורדרלנדס עם סליפקי, וזאת אני. חשבתי על זה והחלטתי להעלות את הציפור. לא יודעת, אני פשוט חושבת שבגלל שאני משחקת לבד יהיה נחמד אם מישהו יעזור לי וגם ייתן כתף. אז אנחנו נעלה אותה, ועם היריות של הסנייפר ושל הרובים אני כבר אסתדר לבד. טוב, אז בעצם הרגנו את הבוס ועכשיו אנחנו אמורים לצאת מכאן. ואני הולכת לכיוון היציאה. רצה לכיוון היציאה. כי המקום הזה כבר די מדכא אותי. אני כל כך אוהבת אותך, את כל כך חמודה, בואי תחזירי. נחמד. או, אתם רואים איזה אופית אני עכשיו? אני פשוט... הם שרופים עליי. הם פשוט שרופים עליי. אוקיי. עכשיו אני מרגישה לא לבד כשהיא כאן. גם ככה לא הייתי לבד, כי אתם פה. אבל... אתם ראיתם את זה? אתם ראיתם את זה? היא שווה להעלות אותה. היא פשוט חלום. כמו פוקימון. רק טיפה יותר אכזרי. טין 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 טין. אין לסקאגים האלה, אין שום סיכוי נגדי. וואו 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 וואו. וואו, אתם כל כך הרבה. נפל ממך רובה מסריח. בטח ללבל אחד או שתיים. וואו, כמה אתם פה. אוקיי, אנחנו בכיוון הנכון לפחות. די! יישאר שם. אני כבר לא צריכה אתכם, אתם בקושי מעלים אותי. וואו וואו וואו. אתה הרגיעות? וואו. אשכרה גוד בוי, איזה תותחית, זה היה טוב. אני חושב... אך! תשרפו, הלו! איי, איפה? ניה, ניה, כן. ובאנו למקום לא נכון, נכון? שוב נאבדתי? צריכה ללכת לשם איפשהו. הנה לפה. זה קיצור דרך. אגב, עוד לא ראיתי אותו. אוקיי. מוזר אבל טוב. מקווה שיהיה טוב. חוזרים הביתה. טאם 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 טאם. לא לשים לב. אוקיי, יאללה, חוזרים לסבא. לסבא בלי הרגל. סבא. סבא, אתה לא יודע מה עברתי. לא, זה נחס. אני לא הכי מתלהבת. זה חזק, אבל... אין. אין פואנטה. הנה, זה אדיר. הוא פשוט קורעת אותם לגזרים, אומייגאד. אני יודעת איך אני אקרא לך. בלאדי מרי. מתאים לך? האמת היא שאני לא יודעת אם יש בלאדי מרי בעברית. זאת כאילו... המרי המדממת. דפק. זה סתם סיפור אימה אמריקני. לא בטוח שאתם מכירים. על רוח רפאים שבאה במראה ויכולה לרצוח עם להגיד את השם שלה כמה פעמים. היא כאילו מוציאה את כל הדם מהבן אדם. עזבו. עזבו, עזבו סיפורי אימה עכשיו. טוב, חוזרים לזד. תודה רבה, סבא.
אוי, אני יכולה לעלות... אופס, מה זרקתי פצצה? אוקיי. רונג בטון. הנה עכשיו... עכשיו היא מביאה 40% אדווינג דמג' והיא יותר מהירה. כן, אז בלאדי מרי מתאים לך. אני מרדכי ואת מרי. מריה, מרים, מה שזה לא יהיה. נכון מרי? עוד מעט אתי, אוי. היא הצילה לי את החיים. נשמה שלי. עוד מעט אני אתן לה כוח של אש נגיד, נמצא לה, כן, מוצאים את זה. נמצא לה ואז היא תהיה באמת כזאת מגניבה. היי קלאפטראפ. Z. כן, ניינטוז מת. עכשיו אין לו אפילו ביצה אחת. אוקיי, בואי מרי, יש לנו עבודה לעשות. וואו, נתקעתי בעמוד מרוב זה שהסתכלתי עלייך. רגע, הנה, כן פה. צריך לפתוח את זה. זה כאילו מודעות של קווסטים. אוקיי, אני צריכה לבקר את בכה. וcatch a ride, בואו קודם לבקר את בכה עוד פעם. Whatever. Let me go my way. Why are you the one killing all the crap when people ask? The catch a ride near Firestone is more busted than my mama's girl parts. Who are fucking you? You taking a poke at that? The system, not my mom. טוב, אני רוצה לחזור לזקן. לא. תרפו ממני, אני רוצה אליו. קודם אליו. אהבתי אותו, הוא נחמד. היי, באתי לבקר אותך. אוי, כל כך הרבה. Seed of your pants. Bleed flower seed. Laughing blind. Scar kill. אוקיי, אני יכולה לבחור את זה? טוב, יאללה בואו נלך. לא, אני לא רוצה את הבלאד פלאוור סידס. אתה לא מבין? אתה לא מבין? אני באמת לא מבין? הנה, אני רוצה את זה. כן, הנה. אוקיי, סקאר וכן. אני אמורה עכשיו לרוק סקאר גדול ולמצוא את הרגל של הזקן בלי הרגל. נשמע הגיוני, לא? אוקיי, אני מקווה שאני בכיוון הנכון. במקרה חירום אני אוציא אותו שתטייל. כן, הנה אנחנו עכשיו. עכשיו נעשה טלפורט למקום אחר. נכון? מרי. סקאט קווילי. קוואלי. אוקיי. קדימה, קדימה, תיתן, או יופי. אני רוצה למכור רגע את כל הדברים שיש לי. את חלקם. גרנט דמג'. אני אשאיר. את כל זה אני לובשת עליי. את זה אני אמכור, כי הם לבנים, הם אפילו... קיצר סתם מאפנים. את זה אני אשאיר ו... גם את... לא, רגע. האמת היא שאת לדי פייטר אני הרבה יותר אוהבת מזה. אוקיי, את זה אני אשאיר. גרנייט דמג' 16. אבל זה אקספלוסיב. לא, לא רוצה. אוקיי. אוקיי, 100%. עכשיו רק ללבוש. ללבוש את לדי. למרות שהם על... על אותם, על אותה תחמושת, זה רע, נכון? ממש רע. יאללה, נעשה ככה. יופי, יאללה.
אפנו. רגע. אוקיי. רגע, זה עוד קווסט? אם זה עוד קווסט, אז אני לא מסכים. לא, אני לא רוצה עוד קווסט. אני רוצה את זה. יאללה. וואי, אני אקפוץ בו ואתרסק, נכון? קודם נשלח אותה. וואו, היא מדהימה. באמת, באמת מדהימה. אני מתכוונת לזה, מרי. לא שהם כל כך חזקים, אבל וואו. אני חושבת שהמשחק יחסית כיפי והוא לא יהיה קשה למי שרק יתחיל. צריך רק להבין מה רוצים ממך. וואו, לבל 9 אלו. וכאילו, אוי. וקצת להתאמץ, כי אתם רואים שאפשר למות, כן? אבל אפשר גם לחיות וזה לא כזה קשה. יאללה, בואו. לטיול יצאנו, כמה סקרים מצאנו, על גבעת הזבל, לא יודעת איפה אפילו. אני מניחה שאני הולכת לאיפשהו לכיוון לא נכון, כי הסמל שם. פה זה הפרחים. טוב, אז בואו כבר נאסוף את הפרחים. או שלא. מה הולך כאן? אה, זה הפרח? אוקיי, יאללה, הבנתי. לא נורא. כמעט פספסנו אבל. וואי. באמת שהמקום הזה מלחיץ, כי הם שתי לבלים יותר גדולים מעליי. וזה טיפה. עושה זה קשה. אבל הנה, אתם רואים? אם לעשות את זה בשכל, הם נשכבים מיד. נכון? במיוחד שמקום התורפה שלהם זה הפה. אז אם הם קופצים עליכם ופותחים את הפה, הם מתים הרבה יותר מהר. וכש... הנה, הוא קורא לה בלאד, אז יופי, אז אני אקרא לה מרי. יחסה, מה זה? הלו, איפה את הפוזנים שלך? תקי במקום אחר. זה היה סביר. כמה סקאגים שמתי. אוי, הנה עוד פרח. אוקיי, והנה עוד אחד. איך אני מגיעה לשם? אני יכולה להגיע מפה? אוי, רגע. קופסה! וואו, נו באמת. לא, אני לא יכולה להגיע מפה, אז מאיפה? אוקיי, הבנתי. יאללה, עולים מפה, ועכשיו... יפ. יופי. 3 פרחים, אספנו. יופי. אוקיי, אז הנה עוד אחד. בואו ננסה ללכת עם... למה תמיד במקום ללחוץ F אני לוחץ על G? הנה, עכשיו הוא ניצלה שם. וואו, לא כולם ביחד. לא אוכלים בנות יפות. נו, בחייאת. לא. אוקיי, זה רק השיל. בסדר. יאללה, חבר'ה, לא, מרי, תצילי אותי. מרי. כל הכבוד, אוקיי. שיט, עוד דרגן גומרים אותי. וואו,
וואו, לא. זה היה קרוב. ממש קרוב. טוב, אתם רואים, זה לא הכי קל, אבל שורדים. לאט לאט שורדים. וואי, אם אתם שומעים את זה, אז האפליקציה של האזעקות, בטח יש אזעקה, אבל מה? אני מצלמת יחסית ממש מאוחר בלילה, ואני מופתעת שיש אזעקה. וואי, וואי, לא יודעת. כל העניין הזה עם האזעקות ועם המלחמה הזאת פשוט מטומטם לדעתי. אני מקווה שזה ייגמר כמה שיותר מהר ושפשוט לא יהיו יותר נפגעים, כי זה כבר עובר כל גבול. טוב, בואו נמשיך. הנה עוד פרח. וואו, הוא לבל 10. מה אתם מבין? פאק, איך? איך אני אמורה לנצח אותו? היי, הסמק. מה, הם לבל 10 שם? באתי לפה כנראה מוקדם מדי, ידעתי שאני לא צריכה להיכנס לפה. וואו, פשוט וואו. טוב, אז בואו נלך לעשות משימה אחרת בינתיים. הנה, זה משימה ללבל 9, לאיפה הכנסתי את עצמי. טוב, בואו נלך לפי התכנית. הייתי במשימה ללבל 9, אומייגאד. טוב, נו, זה היה מגניב, לא? תאורטית אני יכולה ללכת לעשות את זה עכשיו, אבל זה יהיה ממש כאילו לקרוא אותה תחת סתם. בוא נלך למשימה שמתאימה לנו כרגע, שגם לא יהיה משעמם אחר כך לעשות את המשימות החלשות יותר. מה, עולים לשם? איך עולים לשם? אוקיי, כנראה שמכאן. הם כולם שוכבים פה כבר. אני מניחה שאני אמרה פה. טוב, אז בטח משם אפשר להגיע באיזה דרך עקיפית או משהו. מפה אולי? שלום. וואו, תרפה. היא רצחה אותך. מה? אין אמו? הנה, על זה בדיוק דיברתי. שעוד תיגמר לי התחמושת בשתי ערבים, ומה אני אעשה? אוקיי. טוב, לפחות נותנים פה. נופל יחסית הרבה תחמושת. אוקיי. נדפוק קצת כסף. נערוג קצת סקאגים, כמו תמיד. טוב, איפה הסקאג הבוס שאני אמורה להוציא מפיו את הרגל של הזקן החמוד שלי? זקן חמוד א', אבל בסדר. כל עוד הוא משלם לי על זה כסף, אני מבסוטה, נכון? נכון. לא, אבל נראה לי הוא נותן אקספי. יש לי גם כסף, לא טוב. בואו נמשיך. הנה, יש שם משהו. זה עוד חלק מהמשימה. איי, וואו. אתם לא חושבים שאתם קצת יותר מדי? איפה אתם? וואי, הציפור שלי שם מרביצה להם. כל הכבוד, מרי. ועוד אחד. איפה אתה? בלי פה.
הוא לפה. מה קרה בלגן? אה, הוא לא נשרף. מאיפה אתה באת? אני יכול שם משהו. Out of ammo, שמעת? לא הזמן. אוקיי. איזה קרציות. אוקיי, בואו נעלה את מרי עוד קצת. כן. האמת שאני יכולה לעלות כמה בו זמנית, כן? אבל אני רוצה להשקיע את כל כולי במרי. אני שומעת נשימות. אה, זה הנשימות שלי, אומייגאד, איך לחצת אותי. מניאק. אוקיי. פרה פרה פרה. הגעתי למקום. אוקיי, הגעתי למקום הנכון. היי, סקאר. אתה ממש כמו סקאר ממלך האריות. אני לא אהבתי את סקאר במלך האריות. וזה כנראה תמות עכשיו, נכון? אה, גם לך אין רגל. איזה אירוני זה. וואו, אין לי אמו בשניהם. בשתי הנשקים כבר נגמרו להם מכמות המפלצות פה. אני עדיין לא מוצאת מילה לתאר מה זה סקאר בעצם. אוקיי, הרגל של הסבא, נעים להכיר. טוב, אספתי מלא תחמושת, אז בסדר. בואו נראה, יש לנו פה. קיצר, אני דופקת להם את כל מה שיש להם. זה משהו רגיל פה במשחק. אתם תעשו את זה הרבה אם תשחקו. גם לרוב אם אתם מסכים עם חברים, כל אחד רץ הכי ראשון ולוקח. כן, נשקים זה דבר חשוב פה. בואו נראה. לקחנו... לא... וואו, סנייפר כפול 3 אש. זה מגניב. 22 החלפות. ונשים סנייפר. למה לא, נכון? גרנית דמג' 22. בואו נחליף. אקספלוסיב! הם התפוצצו! וואו, אוקיי. זה לא רגיל, אבל בסדר. עשיתי פה את כל מה שיכולתי, ועכשיו חוזרים. עכשיו בתכלס אני לבל 8 כבר. בואו נראה. את זה עשיתי, את זה עשיתי. עכשיו צריך לעשות את זה. צריך לסיים עם זה. איפה השני? השני איפשהו שם. למעלה כנראה. לא, אני לא רוצה להילחם, אני לא אוהבת מלחמות. וואי, מה זה, לא פניתי בפנייה? צריך לעבור בגשר. וואי, עכשיו הם רוצים אחרי איזה פח. איזה פחד, מה זה? מה זה את המוזיקה הזאת? רוצי סליפקי, רוצי. מה אני אמורה לעלות פה או ששם? וואי, אם שם זה פשוט עצור. הם לא לבל גבוה, פשוט כבר נמאס לי להסתבך איתם. כן, איך אני מוצאת את המקום? הנה. כן, איזה יופי. אומייגאד.
הם בכל מקום, אומייגאד. וואו, דפק, מה זה? מה זה עושים של המוזר הזה? וואו, זה הסימשי הכי מוזר שנתקלתי בו בחיים ש... למה אתה נראה ככה? מה, אני עכשיו הכל? לא תחלתי מה עשוק. אני באמת מה עשוק את הדברים. הם לא הכי פוגעים בי. אבל הם מעצבנים. הם לא כזה עושים לי נזק. רק בקטנה ויש להם צעילים מעיינים. תסתכלו כמה הם, הוא מייגד. מי זאת הכמות הזאת? אוקיי. קופסה. עוד קופסה. זה תמיד כיף לפתוח קופסה. שלום. רגע, זה אותו אחת. טוב, אז נמכור. אוקיי. עשינו שלוש. נשאר רק את ה... את הפרחים האלה, אבל יש שם לבל 10. הם הולכים עכשיו לאנוס אותי, בכי יש שהם הולכים לאנוס אותי. מקווה שלא. מרי, תפלי במה שיש מאחורי הגב שלי בבקשה. תודה. וואי, ה-SMG הזה עולה לי על עצבים, רגע אני אשנה אותו. הוא ממש לא מגניב. לא שיש לי משהו טוב, כן, לשנות עליו. אבל אני חושבת שזה יהיה עדיף. אוקיי. בואו. נחזור אל מאיפה שבאנו. מקווה שהם לא חזרו פה מחדש, כי אם חזרו זה היה מה זה עצוב עכשיו. וואי, נראה לי הם לא חזרו. יש! בואי מרי. איתך אני מרגישה הרבה יותר... למה המסך... תעוף לי פה. Just like your enemies... בדיוק כשהתחלתי לקרוא נעלמתי. אוקיי. זה חוסך לי הרבה עבודה, העובדה שהם לא הופיעו מחדש. ממש הציל אותי עכשיו. אוקיי. בוא לבל 10, אני מחכה לך. וואו, אתה מר... ציינתי אותו. השטג סליפקי. אופנס. כן, סורי על הביטויים הבוטים, אבל אני פשוט ממש התרגשתי מהעובדה ש... אוקיי, הבנתי, לא היה לי ממה להתרגש. חשבתי זה אותו אחד, אבל הנה עכשיו אני מבין ש... למרות שגם הוא חוטף. אבל גם אני חוטפת. כי זה שנינו חטפנו, העיקר שאני יצאתי מנצחת. נכון? נכון. עכשיו צריך להתקדם. בואו נראה, יש פה פרח. אוי, הנה, יש עוד אזעקה. וואי, אבל... אמצע הלילה עכשיו, מה האזעקות? וואו, זה ממש לא נעים. טוב, בסדר. בשביל זה אנחנו כאן. כדי לשחק וליהנות ולא לשים לב. למה שקרה בחוץ.
זה באמת... אך, אך, אך. מרי. מרי, תצילי אותי, מרי. אוקיי. זה בא בטוב. אני מקווה שאני גם מצחיקה אתכם וגם מעלה לכם את המצב רוח. בזמן האחרון יש עבירה לא ממש נחמדה בישראל. זאת אומרת, בגלל המלחמה הזאת אנשים מתגבשים והכל, אבל... אבל גם ההפך. ואני לא רוצה שאתם תהיו מבואסים, אתם יודעים. פשוט תאכלו סרטים בגלל כל מה שעולה עכשיו במדינה. לא משנה, עזבו. איכשהו אני תמיד סוטה מהמסלול וזה לא... לא לכיוון נחמד. יהיה טוב. בואו נראה, אני הרמתי Wi-Fi resistance. זה נחמד, וזה גם שילד הרבה יותר גדול, אבל פה יש לי שחזור של חיים. אז אני בינתיים משאיר כמו שזה. אגב, תכתבו לי בקומנטס אם אתם אוהבים שאני סוטה מהמשחק ואת מדברת על דברים שטיפה לא קשורים, כי אם לא, אני פשוט אתמקד במשחק ואדבר רק עליו. זהו, כולם שוכבים? לא, עוד לא. ציפור, מרי! תודה. אין, הציפור מצילה. וכמעט סיימנו. פעם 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 פעם. אוקיי, שלום, אפשר להציע לכם מנה של כדורים? אוקיי, זה יותר ביטחון. כשהיא בחוץ אני יודעת שמישהו מחפה לי על הגב. רגע, סיימתי? אה, לא, הנה. עיוורת. כן, כל הכבוד. ומה יש לנו כאן? מיי פרייס. מיי גאד, אין מקום, באמת. האמת היא ש... בוא נראה 253 ו-106 וזה עולה רק 28, אז נעשה לזה דרוב ובזה נעשה דרוב ונרים את זה, מה הבעיה? יופי, עכשיו עפים מפה, למה הם חוזרים? איי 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 איי, נתקעתי. אוי, הסתכלתי על הפלאפון, בחייאת. כן, הנה, היו אזעקות באזור השפלה. אמצע הלילה, מה הם גנובים? פעם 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 פעם. רצים הביתה. בואו נבדוק רגע אם סיימתי את כל המשימות. כן, הנה, הכל ירוק. יש. טוב, אז עכשיו אני אמכור פה את הדברים.
אחזור הבית ואחזיר שם את כל המשימות ונסיים את הפרק. בוא נראה את כל זה. אוקיי, השכן שלי הלך לשירותים באמצע הלילה ואתם שמעתם את זה עכשיו. אוקיי, עד כמה יכול להיות שקט שאתם אשכרה? טוב, נקווה שזה לא... נקווה שזה לא הפריע לכם. איי איי, שיהיה בריא, מה אני אגיד לו? רגע, אולי זה אצלי בבית? לא, אבל אצלי כולם ישנים. טוב, אין זמן לבדוק. עזבו, נתמקד במשחק. הולכים להחזיר משימות. אוקיי, קודם הולכים לזקן, נחזיר לו את הרגל. רגל! וואי, זה מטריד, זה בטח לסחוב בתיק רגל של בן אדם, של זקן, whatever. להציע את זה מבטן של סקאב ו... עזרתי לך את הרגל. כן, אני גם מקבלת נשקים וזה. בואו נראה. טוב, אני אסיים לעלות את זה. ואז כבר נחשוב מה נעלה הלאה. שנייה, אני אלך ממרוק. ואני אראה לכם מה בעצם העליתי כל הזמן הזה. ועד לאיזה רמה זה הגיע. מה אני צריכה לפה? כן, אני צריכה לפה שיט. טוב, אז קודם אני הורג אותך. איפה אתה? היה פה עוד מישהו, לא? כן, הנה. כסף, אוקיי. אז עכשיו הציפור שלי 100% blood damage, זאת אומרת הם ידממו אחו מניוק. ו-40% של מהירות, שזה אדיר לדעתי, נכון ציפור? אוקיי, עכשיו מכאן עולה, ניקח את זה, נעשה את זה בפרק הבא. ויש עוד משימה, נכון? ואיפה אני אמורה להחזיר את זה? הבנתי, כן, בטח לכאן לקלפטראפ. נכון? נלך, כן? כן. יופי! עכשיו יש רק משימה אחת. נמשיך לעשות אותה בפעם הבאה. ומן הסתם נאסוף עוד כמה משימות על הדרך. יש את השוטגן הזה, שהוא, זאת אומרת שוטגן של וייב, הוא כביכול אמור להיות מגניב, אבל כמה ששיחקתי וכמה אנשים שלא הכרתי ששיחקו במשחק הזה, אומרים שהשוטגן הזה פשוט זוועתי, והשוטגן הזה זוועתי. זאת אומרת, הוא יורה דווקא ממש יפה, באמת יפה. אבל התועלת ממנו, כמו התועלת מ... אני לא יודעת, מבלרינה שתיתן לה אקדח. ונגמר לי האמו. הסנייפר דווקא נחמד. טוב, תודה שהייתם איתי. תירשמו, תשתפו ותעשו לייקים, זה ממש משמח אותי. זה היה הפרק השלישי, אני מקווה שאתם נהנים. אני אקרא את הקומנטים שלכם ואענה. ותודה רבה שצפיתם, ביי!